ההצגה עלתה בארץ כבר כמה פעמים, בכמה גרסאות ועיבודים שונים. זאת גם הייתה ההצגה הראשונה שאני ראיתי בחיי, עם חנוך רוזן, צחי נוי, חני לחמיאס, וכשחנוך רוזן ככה אף מעל הקהל, גם אני אהבתי. עכשיו אופר שכטר לוקח את עניין התעופה למחוזות חדשים, ומוכיח שהתפקיד יושב עליו בול. תגידו שלום לאופר שכטר, או בשמו השני, פיטר פן. 11 שנים אחרי שעשה את התפקיד בפעם הראשונה, אופר חוזר להיות הילד שלו מתבגר. אתה אף באוויר וכאלה? כן, יש לי, אני אף פה את מאחורה, אני לא יודע אם כדאי להרוס הילדים, אבל יש מנוף שמרים אותי ומכניס אותי פנימה לתוך הבמה, ואני אף, אני עושה סלטות, יושב על התפורה, ואני פוגע בזה, ואני נכנס בדברים. בסיבוב הקודם, מיכל ינאי הייתה זו ששיחקה לצד אופר בתפקיד ונדי. הפעם תעשה את זה הפרטנרית החצי קבועה שלו, עדי הימלבלוי. אני החליט לעשות שלום ונדי. תראה מי בא, בחורה נעה סך הכל. מלאה בטירוף, ולמה את חייבת להפריע לרעיונות שלי? היא תמיד רוצה זמן מסך, זמן מסך. ברור, היי. לצידה הוא כבר שיחק בין היתר בסדרה האלופה ובמחזמר 101 כלבים דלמטיים. איך לעבוד עם מישהו כמו אופר? סך הכל בן אדם נחמד, פרטנר זורים. נראה לא רע. תודה רבה. מה ככה מחמיאים עדי? אני צריכה ללמוד. זה לא מחמאה עד הסוף, זה כאילו מחמאה עם סייג כזה, זה בקטנה. וכששמים את שניהם ביחד, רק שטויות הם עושים. מה קורה נשמה? פעם ראשונה בעיה? יאללה, יאללה, אוף. אוקיי. ביי, כפרה. לא, אנשים פה. אתם לא מעט מופרעים פה על הסט. מי המבוגר האחראי בעצם? חד משמעית אני. באמת? לא. על תשומת לב! אז כמו שכבר הבנתם, לא שקט פה, וכשוונדי וקפטן הוק גונבים לו את הפוקוס, פיטר פן עלול להתעצבן. אתם ממש מכריחים אותי, זה היה הרעיון שלי לבד, ואתם נכנסתם לי באמצע, ואני הולך להביא את המנוע. וונדי. לא, לא, אופר, לא, תישאר, די, נו. חברים, זה רעיון. יופי, נהדר, עכשיו רק עודד צריך ללכת. ממש, נהדר, סליחה, זה רעיון, וזה יהיה בהצבעה בלבד. מכאן העניינים רק יידרדרו. מאוד עוזר. אוווה. היא יכולה, אוווה. אבל מי יוריד אותך עכשיו? זה נכון, אני לא יכול לראות. אומייגד, אומייגד. לרדת לנו, רגע, אולי תראה את שנייה. אבל ראיתם? הצלחתי וגנבתי את הפוקוס. חייב להודות שא' גנבתי את הפוקוס, ב' היה בזה אנדרנלין. כי התרוממתי למעלה, ולא ידעתי אם אני באמת מבוטח עד הסוף. אז זהו, אני סיימתי שלי, תהנו מהרעיון שלכם. נפז לרעיון שלכם. בחזרה לענייננו, חנוכה ידוע בתור חג מאוד רווחי לאומנים, אבל גם מאוד מתיש. כמה הצגות יש ביום? רציתי לשאול אתכם. 40! באמת זה פעם ראשונה שאנחנו הולכים לעשות, אני באופן אישי הולך לעשות 5 הצגות ביום, שזה אף פעם לא קרה, ונראה איך נדחוס את זה לתוך יום אחד. 5 הצגות ביום, מסרת לאימוץ, מה עשית? פנימיה צבאית? אני אחתל אותו, או שלא? אני עדיין לא יודעת מה הסידור שלי. יש תטפלי בזה כבר, לא? כן, אני מתכחשת לזה סך הכל. אז את התינוק של עדי תראה קצת פחות בזמן הקרוב, במקומו היא תסתפק באופר שכטר. לפחות אבל מנשקת את אופר שכטר לבמה. כאן במלכי. על הלכי, מי סגר חוזה, מה יש לך? כן, אין, מאז שאני נשואה, אז יש הגבלים. דבר מצחיק במיוחד שקרה במהלך החזרות על הסט פה? אופר שכטר ניסה לגנוב את הפוקוס בזמן ראיון לחדשות הבידור, והוא עלה על המנוף ולא הצליח לרדת.